היי בנות, הסרטון של היום הוא יהיה בעצם סקירה קטנה וטוטוריאל עם הפלטה הזו של לורה מרסייה. היא נקראת iArt Artist Palette, נראית כך, מגיעה עם הקופסה הזו, ומבפנים היא נראית כך. יש בה 12 גוונים, מגיעה גם עם מראה גדולה ויפה. יש בה 12 גוונים שבעצם נעים בסקאלה של ה-neutrals, של גוונים ניטרליים וגוונים סגולים, שסגול זה פחות או יותר הגוון האהוב עליי, בהכל, גם בצלליות אבל בהכל. במפתיע בעצם גיליתי שלא קניתי צלליות סגולות הרבה מאוד זמן. אני חושבת שמאז שקניתי את הפלטה של אינגלוט, שבעצם אני זו שבחרתי את הגוונים בה, לא נראה לי שקניתי פלטה שהייתה כאילו כולה סגולה. זה קצת חידוש מבחינתי. יש בפלטה מיקס של גווני מט וגוונים שימרים יותר. אני חושבת שהיא מאוד מאוזנת מבחינת הטונים שבה, זאת אומרת יש את הצד הזה שהוא בעצם יש בו גוונים מאוד מאוד כהים, לעומת הצד הזה שהגוונים מאוד מאוד בהירים, אבל יש גם את הגווני אמצע, שזה מאוד מאוד חשוב כשיוצרים מראה עיניים, שיהיו בעצם את הגווני אמצע כדי שזה לא יצא יותר מדי חזק או יותר מדי חלש. פלטה אחת דומה, פחות או יותר, שיש לי באוסף, היא דווקא פלטה יחסית חדשה אצלי, היא הפלטה הזו של לוריאל, נקראת לוריאל פריס, לה פלט נוד, והגוון שלה זה רוז, יש רוזי. יש שני גוונים של הפלטות האלה, שיש את שלי נראית כך. הסיבה שבחרתי בעצם להראות לכם את שתי הפלטות היא שהן לא ממש דופ, ואני חושבת שהאיכות של הצלליות של לורה מרסייה היא הרבה יותר טובה, אבל יש בהן דמיון מסוים. אני אשים אותן אחת ליד השנייה, שהוא כמובן שהצלליות של לורה מרסייה גדולות יותר ופיגמנטיות יותר והכל, אבל הן גם יותר יקרות, בערך פי שתיים. את הפלטה הזו של לוריאל קניתי בפריז, היא עלתה לי בערך 20 או 25 יורו, שזה לא מעט בכלל לפלטה של לוריאל, אבל אתם יודעים, כשבחופש אז הארנק קצת יותר משוחרר והכל, וגם נורא סקרן אותי לראות, כי שמעתי הרבה על הפלטות האלה בארצות הברית דווקא, ושם הן בכלל נראות אחרת, יש להן אריזה אחרת, ואני חושבת שזה גם גדולות יותר והכל. אבל שוב, נורא הסתקרנתי, אז קניתי אותה. היא נחמדה מאוד, באמת, זו פלטה סבבה. המראות בה קצת יותר subdued, הם קצת יותר פחות מודגשים. לעומת זאת, את הפלטה של לורה מרסייה רציתי כבר די הרבה זמן. רציתי אותה באמת די הרבה זמן. היא פלטה שיצאה במהדורה מוגבלת לפני שנתיים בערך, ובתחילת השנה כנראה החליטו להוציא אותה שוב, אבל באריזה קצת אחרת. הצלליות אותן צלליות לפי מה שקראתי באינטרנט. הצללית שהכי סקרנה אותי אבל היא הצללית הזו, שנקראת African Violet. ננסה לעשות סוואץ' מצלמה אם אפשר לראות. הגוון שלה מאוד מאוד מעניין ומאוד מיוחד לדעתי, אם אפשר לראות. היא באמת באמת צללית מאוד מעניינת, במיוחד למי שאוהב גוונים סגולים. השתמשתי בה כל השבוע בערך מאז שקיבלתי אותה. דרך אגב, אני קניתי אותה בספורה ושלחתי לבית של חברה שבאה לביקור בארץ. אי אפשר להשיג את הפלטה הזאת, עד כמה שאני יודעת, היא אקסקלוסיבית לספורה. זאת אומרת שרק אם אתם משתמשות בשירותי שילוח, זהו, אז היום אני אעשה מראה אחד עם הפלטה. המייקאפ שעליי, צילמתי אותה בסרטון נפרד, אני חושבת שהוא יעלה כנראה לפני הסרטון הזה, זה הדיור סקין סטאר החדש של דיור, גם הקונסילר שלהם. אני אשים קישור למטה לסרטון הזה, וזהו, אז בואו נתחיל. אני אתחיל בפריימר לעיניים. אני משתמשת בפריימר הזה של אסנס, הוא נקרא I Love Stage, I Heart Stage, I Shadow Base. ואני מטשטשת אותו עם מברשת P88 של סיגמה. כדי לקבע את הפריימר אני אשתמש בגוון ונלה נאץ שנמצא פה בפלטה, עם large shader brush של אנטונין.
אני אוהבת לקבע את הפריימרים שאני מניחה על העיניים, פשוט בגלל שזה גורם לצלליות להיטשטש הרבה הרבה יותר טוב. הן לא נתפסות על המרקם הקצת יותר דוי של הפריימר. בכפל אני אשתמש בצלולית הזו שנקראת פרסקו עם מברשת E45 של סיגמה. זה בעצם גוון המעבר שלי. ואני אמשיך לטשטש אותו קצת עם ה-E25 גם כן של סיגמה. שהיא נקייה, בלי שום חומר עליה. כדי להעמיק קצת את הכפל אני אקח שוב את ה-E45 והפעם אני אבחר בגוון Violet Ink שהוא האחרון בשורה פה. אני כמובן תופחת קצת את המברשת כדי שלא יהיה יותר מדי נשורת. אין הרבה יותר מדי נשורת של צלליות עם הפלטה הזאת, אבל אני בכל זאת עושה את זה רק כדי שלא יהיו דברים לא צפויים. אני מרכזת את הגוון הזה בעיקר בפינה החיצונית של העין. הצלליות האלה מטשטשות ממש ממש יפה, אני חייבת להגיד את זה. אין פאצ'ינס ואין שום דבר בסגנון הזה, ממש ממש כיף לעבוד איתן. ואני אקח שוב את ה-E25 רק כדי לעבור על הגבולות. עם ה-E25 אני אקח את ה-Plum Smoke וטיפה אעמיק את הכפל גם איתה, רק כדי לתת עוד עומק למראה. אני שמה אותה טיפה מעל ה-Violet Ink. וניקיתי אותה קצת על טישו, ועכשיו אני שוב אעבור לטשטש את הגבולות. כפי שאתם יודעים, מה לעשות, כל עניין של טשטוש בצלליות, זה הדבר הכי חשוב. מראה הכי הכי יפה יוצא אחרי שמטשטשים אותו הרבה הרבה הרבה. אז זה מה שיש לנו עד עכשיו, פחות או יותר זה הכפר. על האפף עצמו אני רוצה להשתמש ב-Violet Ink, אבל אני רוצה לתת לה קצת בוסט, שהיא תהיה קצת יותר פיגמנטית. אני אשתמש בג'מבו פנסל של ניקס, זה בגוון לבנדר. היא לא מאוד צריכה את זה, אני חייבת לציין שהשתמשתי גם כמה וכמה פעמים השתמשתי בה בלי זה, והיה סבבה. אבל every little bit helps, כמו שאומרים. ואני לוקחת מברשת שטוחה, זו של הנתנים, שזה הגוון הזה, ופשוט תופחת אותו על האפה. אני חוזרת ל-E45 כי אני חושבת שהצד הזה קצת פחות סגלגל בכפל, ושוב פעם עם ה-Violet Ink. כדי להעמיק את זה קצת. זה האפף העליון, עכשיו אני אעגל את הריסים, ואז אני אמשיך הלאה לאפף התחתון. וכמובן אי אפשר בלי הטריק על הבלו. בקו המים התחתון אני אניח את הצללית, אני אעשה שילוב של קי רויאל והווייל אינק, זה קי רויאל. וזו ה-Violet Ink, על מברשת 322 Brow Line של זויבה, שנראית כך. אני אתחיל קודם עם הקי רויאל. בחלק הפנימי של העין אני אשים את ה-African Violet. להערה בפינות הפנימיות של העיניים אני אשתמש ב-219 של MAC ובגוון Sparkling Dew. אני אעשה שילוב בין הספארקלינג דיו והגוואבה של השניים הקיצוניים האלה. ואולי עוד קצת ספארקלינג דיו, שזה יהיה קצת יותר ספארקלינג. פידרתי קצת את האור עם הפודרת בלוט של MAC.
אני אמשיך קצת עם סומק וקצת פודרה וקצת עם השלישייה החדשה של האורגלאס שקיבלתי. הסומק של היום הוא סומק הזה של אנטונים, גוון שלו הוא פיץ' והוא נראה ככה. ממש ממש יפה. להנחה שלו אני משתמשת גם במברשת של אנטונים, זו ה-contour brush. אני אוהבת את הסומק הזה כי גם כי הגוון שלו מחמיא וגם כי הוא לא יותר מדי פיגמנטי. אז יש פחות סיכוי לראות כמו ליצן. אני אוהבת לעבור על זה אחר כך עם הספוגית רק כדי לוודא שהכל מטושטש כמו שצריך. למרות שלא ממש צריך את זה, קיבלתי לאחרונה את הפלטה הזו של חברת Hourglass. היא נקראת Ambient Lighting Palette, והיא נראית כך. יש בה בעצם שלוש פודרות שכביכול אמורות לתת סוג של מראה פוטושופי לפנים. שני הגוונים הקיצוניים קצת כהים בשבילי, בשביל... ראיתי הרבה בנות שמשתמשות בהם כפודרה, כפינישינג פאודר, כאילו פודרה על כל האור. זה נראה לי קצת בעייתי, גם כי הן קצת מנצנצות, ואני גם ככה, האור שלי מתחיל להיות מנצנץ עם עצמו תוך כמה זמן. אני משתמשת בהם כסוג של ברונזר כזה. אני מערבבת בין שני הגוונים האלה. על המברשת הזו, זו ה-301 מסדרת ה-Bold Medals של Real Techniques. ואני פשוט משלימה סוג של את הסומק עד למעלה, מטשטשת את זה קצת. ובנוסף אני לוקחת את המברשת הזו של מק, שזה דו פייבר כזאתי שיצא במהדורה מוגבלת, ואני לוקחת את הגוון האמצעי ממש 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 מעט, ומניחה פה לאזור כאילו הכי גבוה של עצמות דרך העיניים. באמת באמת בקטנה. אז לסיכום דעותיי על הפלטה הזו של Laura Mercier, אני מאוד אוהבת אותה, חיכיתי לה די הרבה זמן עד שהיא הגיעה, חברה שלי לקח לה איזה 4 חודשים עד שהיא, מאז שהזמנתי אותה עד שהיא הגיעה אליי. מאוד מאוד רציתי אותה בפעם הראשונה שהיא יצאה, אז אני מאוד מאוד שמחה שיכולתי להשיג אותה הפעם. מי שאוהבת להתאפר בגוונים סגולים ויש לה למשל עיניים ירוקות כמו שלי, אז גוונים סגולים ממש ממש מוציאים אפילו עוד יותר את הסגלגלות שבהן. סיימתי את המראה עם מסקרה של בנפיט ושפתון זה שפתון של איל מקיאז'. ואני מאוד ממליצה על הפלטה, סורי שאפשר להשיג אותה אמנם רק בספורה, אבל היא בהחלט שווה את זה. אז זהו, ביי ביי ונתראה בסרטון הבא.